שלום וברכה קהל קדוש, היום אנחנו נמשיך בלימודנו המרתק והקבוע בספר עדר העיקר, מת רבנו אור העולם, הרב קוק זכותו להגן עלינו אמן. ואם אני לא טועה, נדמה לי שבשיעור הקודם הגענו לעמוד י"ח למטה, אני צודק? כן, וואלה, ברוך השם שזכינו להיזכר במיקום הנכון. ובכן, אנחנו בשורה הרביעית מלמטה. שורה הרביעית מלמטה, במשפט המתחיל, אבל. כן, כלומר, מה זה אבל? הדרישה של הרב קוק היא שיתייסד לימוד האמונה ברמה גבוהה. זה. אבל איך אפשר לעשות את זה? אתה צריך בשביל זה קביעות. איזה בית מדרש שעוסק בזה. כן, צריך איזה, למסד את הלימוד הזה, שהוא יהיה דבר מקובל ושגור. אומר הרב, אבל נחל הזאת איננה באה, כי אם בלימוד מסודר וקבוע במקצועותיו, שאי אפשר לו להיווסד, לפחות בתחילה, כי אם על אדמת קודשנו, על ידי זה לא יהיה לנו למכשול כל אותם פירודי הדעות ושינוי הסגנונים. אור האחדות, כן, הרי הרב כך צופה, יש אחד יגיד בסדר, אני בעד שיעסקו בלימודי אמונה ברמה גבוהה. מה זה אצלך לימודי אמונה ברמה גבוהה? אני מביא את משנתו של הרב שמשון רפאל הירש. אהה, ואתה? אני מביא דווקא את הקבלה של הרשש. ואתה? או אני בכלל מביא את חסידות ברסלב. אז כל אחד יבוא עם האג'נדה שלו, עם התכנים שלו, זה עשוי להוות גורם של פירוד שימנע את האפשרות של ההשפעה. אומר הרב, לא, אם אנחנו בונים מוסד קבוע שבו הדברים נלמדים, אז לומדים הכל. לומדים הכל, וזה יתגבר על הסכנה של הפירוד בין הגישות השונות. זה מה שהרב אומר כאן, אבל לחל הזאת אינה בה הקים, הקים בלימוד מסודר וקבוע בקצועותיו, שאי אפשר לו להיווסד לפחות בתחילה עם על אדמת קודשנו, על ידי זה לא יהיה לנו למכשול כל אותם פירודי הדעות ושינוי הסגנונים. אור האחדות של גוי אחד בארץ יגלה ויראה לעין כל. מחשבות התוהו המתפרנסות מביצת הפיזור והרפיון, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, שרפו ידיהם מן התורה, ילכו על הוך וחסור. אז הרב מסביר מה זה רפו ידיהם מן התורה, לא שלמדו פחות תורה, אלא שהם פיתחו תורה רפויה. יש תורה עם עוצמה, ויש תורה רפויה. תורה רפויה זה תורה שלא מעיזה להתעסק בשאלות היסוד. אז היא מתעניינת בשאלה של החביתה, שנתערבו בה חתיכות בצל שנחתכו על ידי סכין בשרית, כשיש בתוך החביתה גם גבינה צהובה. שזו אמנם שאלה חשובה ביותר, שעליה עומד העולם כולו, אבל יש גם שאלות שעליהן עומדות הגלקסיות כולן. כן? ואם לא רוצים לעסוק בזה, זה בגלל שהתורה רפויה, תורה שמפחדת. תורה שמעדיפה לטעות אל כיוונים אפילו של אמונות תפלות, של עשייה פולקלורית, או של דרושים מוסריים במדרגה נמוכה. אז זה הרב קורא לזה תורה רפויה. כן. זה נכון. חולק אני על דברי קודשו מכל וכל. אתה אומר כך, שבתחום האמונה קשה למצוא אחדות, ואז הוא אומר לי קשה לשלוט,
לעומת זה, בתחום הצלחת, מצאנו אחידות. אני אומר, בדיוק הפוך. בתחום הצלחת, מצאנו דעות מאוד רבות, וזה שהיום יש פחות או יותר הלכה אחידה, זה אחרי מאבקים רבים. בעוד שבתחום האמונה, עד רבה, נקבעו די מהר יסודות כוללים, וכמעט לא תמצא מי שיערער באופן רציני על 13 העיקרים של הרמב״ם. כך שאפשר לומר שכל החילוקים שאנחנו מוצאים בעולם הרוח, יהיו קיצוניים כאשר יהיו, הם בסופו של דבר ענפים של עץ גדול, שיש לו גזע אחד. בסדר, זה כמו כל דבר חי. דבר חי חייב להיות מרובה פנים. אם לא, אז הוא לא חי. כן, יש הבדל, זה ההבדל בין פסל, יפה ביותר, לבין הגוף חי. דווקא הגוף החי, הוא נראה פחות סימפטי מהפסל. הוא מזיע, ויש לו כל מיני שערות בכל מיני מקומות, ולפעמים דמעות פה, ואיזה ציפורן מעצבנת. הפסל, לעומת זה, הוא עומד יפה, אבל הוא רק פסל. בואו, אז זה שאנחנו רואים שיש חיות כזאת, בתוך המחשבה הישראלית, אפילו בתוך הרמח"ל עצמו, זה סימן טוב. ועל זה נאמר, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. מה זה מרבים? מוסיפים שלום, מגדילים שלום. מסביר הרב קוק בעניין, דווקא על ידי הריבוי. ריבוי הפנים זה מרבה את השלום. כי אז אפשר לראות כל צד, איזה מקום יש לו. לא הבנתי כלום. כן. שהיא בצד. יכול להיות. אז מה? אתה, אז כדאי לא לעסוק בזה. כן, כן, ברור, ברור. מה שהרב קוק כאן מבקש, הוא מבקש בעצם שיתרבו יחידי סגולה. פעם השאלות הגדולות ממש נידונו רק על ידי קבוצה מאוד קטנה של אנשים. והרב קוק רוצה להרחיב את החוג. עד כמה זה כבר שאלה, אבל הוא רוצה להרחיב את החוג הזה. והוא רוצה לשים את זה בראש הלימודים. בעוד שפעם, זה ממש אדם היה צריך להסתתר כדי לעסוק בזה. למרות שזה דברי תורה. טוב, אז אומר הרב כאן, אור האחדות, אני קורא שוב בעמוד י' ח' למטה, אור האחדות של גוי אחד בארץ יגלה ויראה לעין כל, מחשבות התוהו. המתפרנסות מביצת הפיזור והרפיון. ויבוא המלאק וילחם עם ישראל ברפידים שרפו ידיהם מן התורה, ילכו הלוך וחסור. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל. מה זה ירים משה ידו? שעוסק בדברים ברוממות. כן, כלומר, זה לא... אתם רואים, הרב כאן עושה דרשה. הוא מרים ידו. זאת אומרת, הוא עוסק בדברים ברוממותם, לא באופן של דרשנות בינונית. אז מתוך זה וגבר ישראל. בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה, ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים הם מתגברים. אז הרב כאן מסביר, אין הכוונה שהם מתפללים או פונים לקדוש ברוך הוא, אלא שהם פונים אל הצד הגבוה של תורתם. והמחשבות הטובות השונות, תולדות ההסתכלות כלפי מעלה, ותוצאות שיעבוד הלב לאבינו שבשמיים, מרוחות רבים, יולידו בהיפגשם, תולדות טובות ונאמנות חיוביות. מה ישמח ישראל? אם יראה כי בניו המצוינים בכישרון דת והרגש, היושבים בהר ציון וירושלים, הינם מושיטים לו,
לא רק יין חמר למשתה שמנים, כי אם גם וביותר יינה של תורה ודעת המשמח אלוהים ואנשים במקום הראוי לו. כי בציון תצא תורה, ודבר השם בירושלים. כן, כלומר לא צריך רק דברים שהם יין חמר למשתה שמנים. מה זה יין חמר למשתה שמנים? זה ביטוי בישעיהו. אני מדבר על המשתה שיהיה לעתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא יזמין את כל האומות למשתה, למשתה שמנים. אבל במשתה שמנים שותים כל מיני יינות וליקרים מהסוג הבינוני. כבר שותים, ומישהו אמר לי שלשתות ליקר זה אסור משום לא ילבש. זאת אומרת, יש, השאלה מה אתה שותה במשתה? אז כשלפעמים זה רוצים לעשות איזה חינגה, אז מביאים כל מיני יינות בינוניים. אתה רוצה לעשות משהו עם סטייל, אז אתה מביא יין יותר יקר, פחות אתה מביא, כמות יותר קטנה, אבל זה עם סטייל. מביא כמו שהרב כאן רוצה. מחשבה עם סטייל. כן. נכון. יפה. האם הרב לא מפחד שעל ידי ההתעסקות הרבה בעניינים רוחניים, זה ימעיט את הלימוד המעשי? הרב קוק לא מפחד מזה, כפי שהוא כותב את זה במפורש בהמשך. נכון, יכול להיות שכשאדם מקדיש זמן מסוים לדבר מסוים, אז הוא מקדיש פחות זמן לדבר השני. אבל לפי הרב, ההתעסקות בעניינים הגבוהים היא זו שתחדיר את ההערה עד העניינים הקטנים, וייתן עוצמה ואנרגיה לעסוק בהם. במיוחד שכנראה אנחנו רואים היום שהדור לא מוכן להישמע רק לחכמי הלכה מובהקים. אם זה רק הלכה, זה לא מעניין אותי. לא אמרתי שזה צודק, אבל זאת היא עובדה. אם מתברר מהו הרקע המוסרי, הערכי, שמאחורי הדברים, כן הולכים על זה. וההתחלה הזאת, על כל פנים, שמוכחת לבוא, שבוודאי עתידים ישראל לשוב כעדות התורה, כעדות תורת אמת, ודבר אלוהינו יקום לעולם. ואין תשובה בה, כי מחר בינה הוא דבבו יביד ושב ורפלו. כלומר ברב, הנביאים הבטיחו, כך גם מביא הרמב״ם, הנביאים הבטיחו שעתידים כל ישראל לעשות תשובה באחרית הימים. אם כל ישראל עשו תשובה באחרית הימים, זה אומר שעם ישראל יגיע לבינה גבוהה, כי אין תשובה אלא אחר בינה, שנאמר, ולבבו יבין ושב. לכן אומר הרב, ההתעסקות הזאת היא חלק מקיום הבטחת הנביא. נכון? לכן אומר הרב, ואי אפשר כלל שתהיה עולה בידינו תשובה לאומית כוללת, כן? לא מדבר רק על התשובה שלי האישית, שאני צריך לחזור בתשובה על עבירה דתית, ספציפית, איסור ויתר. אלא תשובה כללית של האומה. כי אם על ידי כוח של בינה גדולה, אדירה ופוריה. למי נעזבנה? מי יעסוק בזה? הליושבי ארץ תמאה עם הקרבים? או להשכחים את הר קודש אלוהינו ברוב שלווה דמיונית ותרדת שעשועים של צל קיקיון? כן? מה זה בינה? בינה זה תבונה. כלומר, התעסקות שכלית, אינטלקטואלית. לימודי אמונה מעמיקים. או. לא. עלינו. רק עלינו. החובה להתחיל להתאמץ במצווה כללית זאת. עלינו מתכוון תלמידי חכמים שבארץ ישראל. בפעולה הגדולה שחריתה להשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. מי זה אבות? מי זה בנים? הרב מסביר במספר מקומות. אבות פירושו דתיים. בנים פירושו חילונים. ואז יש צורך של השבה. של אבות על בנים ובנים על אבותם. שכל אחד יבין את הערך של מה שהשני חידש. ואז יכולים להתפייס
וזה מתחיל מלב אבות על בנים, לפני לב בנים על אבותם. מאיפה הביטוי הזה בא? הנה אנוכי, שולח לכם, נכון? זה דברי הנביא האחרון, על אחי. את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, פן אבוא והיכיתי את הארץ חרב. אז מה אומר כאן הרב? שחריתה של הפעולה הזאת, להשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם, שתיגמר על ידי אליהו, זכור לטוב שרוחו חי בקרבנו. כמוהו, כמו אליהו, נגער בחלושי הדעה והרוח שבקרבנו, על אשר לא ידעו להתרומם עד מרום וזנו מזגבנו. לאמור להם, עד מתי אתם פוסחים על שעה סעיפים עם השם אלוהים לכו אחריו ואים וכו'. וכמוהו, יעננו את קולה של כנסת ישראל בגיון עוד, וכל הרמוני אדיר נעים ונשגב, השם הוא אלוהים, השם הוא אלוהים. כן, כאן הרב מדבר על זה שצריך לגעור בחילונים, נכון? איך הוא קורא להם כאן? חלושי הדעה והרוח. נכון? הם חלושים בדעה ורוח. הוא לא מדבר על זה שצריך לגעור בדתיים. אבל במקומות אחרים הוא כן אומר את זה. מי הם הדתיים? הדתיים הם חלושי הנפש. יפה. הרי בנפש האדם יש שלושה מישורים. נפש, רוח ונשמה. לפי הרב באורות, החולשה של הדתיים היא בנפש, של החילונים ברוח. ומי יכול לעזור לאלה ולאלה? אלה שבאים מצד הנשמה, שהם תלמידי אליהו הנביא. בסדר? זה מה שהוא מסביר כאן. כאן הרב הולך רק על הכיוון האחד, כיוון שהמאמר הזה נועד לדתיים. בסדר? כן. נכון. הוא חזק בנפש והוא חלש ברוח. בסדר? טוב. כן, ברגע שהם אך ורק דתיים ואינם לאומיים, הם לא ציוניים, אז הם חלושים בנפש. בחולשה בנפש, הם לא רוצים את ההנהגה הטבעית, הולכים ומתכנסים אך ורק בתחום רוחני, ולדבר הזה יש השלכות. שמה הרב באורות מסביר יותר מזה. מי שחלש בנפש, בסופו של דבר זה יחליש גם את רוחו. ומי שחלש ברוח, בסופו של דבר זה יחליש גם את נפשו. ולכן צריך לחבר את זה לזה ואת זה לזה. אליהו הנביא זה מי שיודע להשיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם. כן, איך הוא עושה את זה? על ידי הלימוד של הבינה. הבינה העליונה. הלימודים הגדולים האלה שהרב רוצה שתלמידי חכמים יעסקו בהם. בסדר? עצם המטרה הנשגבה של מסעת הנפש התאורה לראות מציון ישועת ישראל, בכל אופן וצורה שתהיה, רק שתהיה עוז ישוע ותפארת לישראל. כלומר, הרעיון הזה שרוצים ישוע, והיא תבוא איך שהיא רוצה, כן? אתה לא תקבע לקדוש ברוך הוא איך להביא ישוע, עד השאיפה הזאת, ידעתי נאמנה, כמה הייתה קשורה בנפשו של אותו צדיק, כבוד, מר, חמי, הגאון, מרן, אדרת, זצל, שנלקח ממנו מקרוב, אחרי חיים מלאים קדושה ותפארת, של ערך 63 שנים. על כן, מצאתי חפץ, להסמיך לשמו ולזכרו הטוב, איזה סיכום של רעיונות
שאינני חושב שאולי יוכלו להיות מצטרפים גם הם להמון דברים רבים ועיקרים שעברו גדולים וטובים ממני להוסיף בתוספת אין קץ על חלקת שדה המחשבה התורית לפי אותו הסגנון של צורך הדור. כלומר, אני עושה נחת רוח לחמי זיכרונו לברכה בזה שבחוברת שהיא לזכרו אני מוסיף כל מיני רעיונות מחשבתיים שיכולים להועיל לדור כולו. במקרה הזה הוא מועיל לרבנים כיצד לדבר עם הדור. עד כאן עברו? לא. השאלה אם מהדרת עצמו היה שייך לסגנון הזה של הרב קוק. ודאי שלא. אבל הוא כן היה שייך לשאיפה שהרב קוק מתאר כאן, שאיפת גאולה מאיזה צד שתבוא. ולכן הוא שמח מן הסתם שחתנו יודע לפתח את הכיוונים החדשים האלה. ודאי, אגב, זה מאוד מעניין. זה ספר שהוא אמור להיות ספר זיכרון לאיזה תלמיד חכם. הוא מלא מלא רעיונות, מדי פעם הוא מדבר על התלמיד חכם הזה. לפעמים הרב קוק מדבר על האדרת. כל פרוטה רוחנית. ודאי גם היא מצטרפת לחשבון גדול. לא פחות מכל פרוטה גשמית. כן, אמרו שבצדקה, כל פרוטה וילבש צדקה כשריון. איך שריון נעשה? השריון היה נעשה פעם מבגד שעשוי קסקסים. קסקסי מתכת, שהיו מחוברים זה לזה, לאיזה בגד מבד, ואז זה גם הגן על הלוחם, מצד שני זה גם היה גמיש. כן? היום לא עושים דברים כאלה, אבל פעם היו עושים. אז אומרת הגמרא, מה השריון הזה, כל קסקס מצטרף לחשבון גדול, לשריון גדול, אף צדקה, כל פרוטה ופרוטה מצטרפת לחשבון גדול. אומר הרב קוק, מה זה פרוטה? יש פרוטה גשמית, שאתה נותן כך וכך סכומי צדקה, ואז אתה יכול להועיל לאנשים. אבל יש גם פרוטה רוחנית, עוד רעיון ועוד איזה מחשבה, אתה יכול להועיל לתיקון הדור. אז הרב אומר, אני נותן את חלקי. אחר כך יבואו אחרים, יוסיפו. על כן, הנה אני נותן לכם אחים אהובים, לימודי השם בכלל, כלומר, תלמידי חכמים, ותופסי התורה, אשר בארץ הקודש בפרט, את ראשית פרוטתי הדלה. הספר הראשון שאני כותב בארץ ישראל. בלגינתי הריקה. ואם אולי תתקיים בהסתרה בלגינה, קשקש קריה. ולכולה יאספו בעלי אסופות דברי קודש, להוסיף על הלימודים הקבועים בקודש, גם את הקביעות העיון וחוכמתה של תורה בצידה. כלומר, תגידו, זה הסתרה בלגינה, קשקש קריה. זה ביטוי, בדרך כלל זה ביטוי של גנאי. אבל כאן אומר הרב, לא, ההפך. איסתרה בלגינה, הבאתי רק פרוטה אחת בלגינה. אבל זה יעשה הרבה רעש. נכון? כן. זה משפט בארמית. מה? תרגום. איסתרה, איסתרה זה מטבע של איסר. זה מטבע בעל ערך בינוני. כן? בלגינה, אם אתה שם אותו בתוך, בתוך בקבוק, לגינה, כן? בתוך חבית, ואתה מזיז, זה עושה המון רעש. קיש, קיש, קריה. זה מוציא רעש גדול. למרות שזה דבר קטן. אז הוא אומר, אולי הדברים שלי, זה יהיה, זה יעשה רעש בסוף. כן? זה ביטוי שאומרים יותר לגנאי, שבן אדם מקשקש הרבה, אז אומרים על הדברים שלו, הוא יש לו ככה לומר, והוא עושה מזה רעש גדול. הסתרה בלגינה, קיש קיש קריה. אבל הרב כאן דורש את המשפט המגונה הזה לשבח. אני אעשה רעש, ואחרים יבואו. ולכולה יאספו בעלי אסופות. מה זה בעלי אסופות? תלמידי חכמים. בהררי קודש, כלומר בארץ ישראל, להוסיף על הלימודים הקבועים בקודש, גם כן את הקביעות והעיון בחוכמתה של תורה בצידה. הפונה אל מול פני הרעיונות והדעות הצריכים עבודה רבה וטיפול מרובה בזמננו מצידי צדדים, כלומר מצדדים רבים. תהיה לי עבודתי הקטנה הזאת למסת נפש כבירה והתגלגל זכות על ידי זכאי הגאון הצדיק זל. כלומר, אומר הרב, אמנם אולי אני לא מספיק בעל זכויות, אבל חמי היה בעל זכויות רבות, אז זה יעזור לי
שדבריי יתקבלו, אשר לא הספקתי בזה לספר אך מעט מהרבה משפחיו הגדולים. כלומר, שם יש הרבה דברים לספר על חמיב שהוא לא סיפר, כי לא לכתוב תולדה בתי, כלומר לא ספר היסטוריה, אבל מי שמאוד ראויה היא תולדתו של גאון ענקי וצדיק נשגב שכמותו זל להיקבע בפרטי פרטיות בספרות דורנו, בטח אם מצאו גם לזה גואלים בעזרת השם, רק לעודד על ידי תחודתו התמימה והנפלא את הדברים הראויים להסמך לה, להגדיל תורה ולהדירה, להרבות העוז והשלום על ישראל, על רבנן ועל ארץ חמדתנו. ותלמידי חכמים שבארץ ישראל יראו בפועל את החוק הכללי, העליון הכללי, היוצא מקור האחדות המוחלטת, שכל הכוחות, גם המתנגדים זה לזה, יולידו בהיפגשם כוח אדיר וחדש חיובי, מה שהוא אמר בתחילת הדברים, להועיל ולהיטיב, אם רק ימצא לו כלי קיבול הגון, ובית הקיבול הנה הוא לפנינו, מקום מעמד רגלנו, ארץ סביב וארץ חיים. אך קרוב לראה וישעו, ישקוד כבוד בארצנו, חסד יומד יפגשו, צדק ושלום לשקו, אמת וארץ יסבח, צדק ושמיים ישקף, גם השם יתן לטוב, וארצנו יתן נעולה. וזרע האמת והשלום ייתן פריו הטוב הנעים לאחד קראתי נועם ילותם בחמישה בארץ ישראל שמעניבים זה לזה בהלכה והמסכים יצאו כזור הרכייה ומצליקי הרבים ככוכבים לעולם העד. אמן. מה? זה מה שהוא אמר בתחילת המאמר. טוב, עד כאן.